קריאת מחשבות זה אחד הדברים הכי מרכזיים שאומני חושים מתעסקים בהם. האם אפשר לקרוא מחשבות? אני הולך לגלות לכם סוד קטן. אי אפשר. אי אפשר לקרוא מחשבות. וגם אני, אין לי אפשרות לקרוא מחשבות. מה שכן אפשר לעשות זה להשפיע עליהן. להשפיע על המחשבות. איך עושים את זה? תקשיבו טוב טוב למה שאני אומר לכם. כי מה שאתם הולכים לראות עכשיו זה אחד הדברים הכי מטורפים שאומני חושים משתמשים בהם. אם אתם תשימו לב טוב טוב למה שאני הולך לעשות פה עכשיו, אתם תוכלו לעשות את זה גם בבית, למשפחה, לחברים ולכולם. תהיו אומני חושים. בעוד כמה רגעים הולכים להיכנס לפה שלושה ילדים. אני אבקש מהם לחשוב על איזה פרי שהם רוצים. אני יודע בדיוק על איזה פרי הם חושבים. איך עושים את זה? משתמשים בחמשת החושים. הפעם זה הולך להיות הריח. סך הכל, קרם ידיים. בריח אבטיח.